שלום לכולם, אני דני ויצפלד. היום נדבר על כמה טיפים על איך להקליט גיטרה חשמלית. עכשיו, מי שראה כבר את שני הקליפים על איך להקליט אקוסטית שהם איפשהו פה למטה בפיד, זה בערך אותו קונספט של קליפ. דיברנו לא עכשיו איך להוציא אלפי שקלים על מיקרופון חדש או לאטום את החדר, אלא לקחת את הציוד שיש לי ולנסות להוציא איתו את המקסימום. והקונספט הוא מאוד דומה. על הגיטרה אקוסטית דיברנו בעצם על שלושה פרמטרים שמאוד חשובים. אחד זה בעצם הווליום או הביצוע שלי, מה שיוצא ממני. שתיים זה המיקום שלי לעומת המיקרופון. ושלוש זה הווליום של הפריאמפ. ואותו דבר עם גיטרה חשמלית. יש לנו אחד את מה שיוצא מהמגבר. הווליום של המגבר, כמה שאני חופר בגיטרה ומה יוצא ממנה. שתיים זה הזווית או המיקום של המיקרופון. ושלוש זה הווליום של הפריאמפ. בואו כרגע נתמקד בעניין המיקרופון. אז גם במיקום המיקרופון עצמו יש שלושה פרמטרים. עכשיו שום פעם, אין פה חוקים, בטוח יש אלף דרכים לעשות את זה עם כמה מיקרופונים, כל מיני זוויות, כל מיני רעיונות. זה כמה טיפים בסיסיים שעזרו לי פשוט לקבל איזה כיוון. ושמשחקים איתם קצת, כל הדבר הזה נהיה הרבה יותר אינטואיטיבי, אז כבר לא צריך להגביל את זה לתוך איזה משוואות. אבל אני ממליץ לעשות משחקים עם האופציות האלה. אז במיקום המיקרופון, גם פה יש שלושה פרמטרים שכדאי להתייחס אליהם. אחד, זה על מה המיקרופון מכוון, על איזה חלק מהרמקול. שתיים, המרחק של המיקרופון מהרמקול. שלוש, זה הזווית של המיקרופון. ונעשה פה כמה משחקים. עכשיו, מה שהיה קל בעניין עם הגיטרה אקוסטית, יכלתי לזוז מול המיקרופון עם הגיטרה בזמן שאני מנגן ולשמוע את ההבדלים. עם החשמלית אני לא יכול לעשות את זה, אז הנה טיפ שעוזר לי כל פעם למצוא את המיקום הנכון למיקרופון. אוקיי, אז יש לנו פה שיר שהפקתי לא מזמן, סטייל ליאונרד כהן כזה. בוא נשמע רגע את הכניסה לפזמון ואת ההתחלה של הפזמון. אז הרעיון הכללי בגדול הוא לקחת איזה חלק בשיר שהכי חשוב לי כרגע להתאים את הסאונד גיטרה אליו, ואז לתת איזה כמה ערוצים במקביל, ממש רק כמה תיבות, ולשים אותם בלופ, בשביל להרגיש איך הגיטרה תצלצל הכי טוב, ולפי זה לקבוע כבר את ההקלטה לכל השיר. אז בואו נתחיל עם הפריסט הראשון. אתם רואים פה, קראתי לזה סנטר, כלומר המיקרופון יהיה מכוון למרכז הרמקול, 90, כלומר 90 מעלות, הוא יהיה בדיוק בזווית של 90 מעלות אל הרמקול, ו-C זה מהמילה close, והוא יהיה קרוב אל הרמקול. השלושה פרמטרים שאמרנו, על מה אני מכוון, איזה זווית, והאם אני רחוק או קרוב. ומה שאני אעשה, אני פשוט עכשיו ינגן את הקטע הזה של הפזמון, לפי איך שהמיקרופון עומד עכשיו. אוקיי, אז עכשיו יש לי את החלק הזה של הפזמון, ומה שאני אעשה, אני עכשיו יקליט עוד ערוצים של אותו תפקיד, אבל במיקומים אחרים של המיקרופון. אוקיי, אז מה שעשיתי עכשיו, בעצם הקלטתי שישה טייקים של אותו חלק בפזמון, עם כל מיני פוזיציות שונות של המיקרופון. אז זאת, כמו שרואים, סנטר, זה הדבר הראשון שקלטתי, סנטר, מרכז הרמקול, ניצב אל הרמקול ב-90 מעלות וקרוב. הפריסט הבעיה, האמצע של הרמקול, כלומר בין הסנטר, בין המרכז לבין הקצה שלו, באמצע של הרדיוס, יותר נכון, עדיין ב-90 מעלות ועדיין קרוב לרמקול. הפריסט השלישי זה בצד של הרמקול, סייד, גם ב-90 מעלות אל הרמקול וגם עדיין קרוב אל הרמקול, קלוס. אחר כך חזרתי לאמצע על הסנטר, מרכז העיגול, ב-90 מעלות עדיין ניצב, אבל המיקרופון רחוק. ועכשיו, באמצע הרדיוס, ב-90 מעלות, שוב עם מיקרופון רחוק.
האחרון עשיתי מכוון אל המרכז, הוא קרוב, והוא ב-45 מעלות מהרמקול. בואו נשמע רגע, בלי הטרק, את הסאונדים השונים שמקבלים. כלומר, כשאני מתרחק מהאמצע של הרמקול אל הקצה של הממברנה, מה שאני מקבל זה שאני מאבד קצת גבוהים, מקבל יותר נמוכים, גם הפאנץ' קצת נהיה מטושטש יותר, שזה לא דבר טוב או דבר רע, זה פשוט מה שקורה וכל אחד לפי הטעם שלו, וגם הסאונד נהיה טיפה מדוסטרס כזה לעומת הנקיות והחדות שיש לו במרכז. כשאני מתרחק מהרמקול, אז זה המרכז, בוא נשמע אותו רחוק לעומת קרוב. אז נחתכים לי המון נמוכים ואני מקבל הרבה יותר אוויר, תחושה של מרחק. אז זה המרכז רחוק, עכשיו נעבור לצד רחוק. קצת מהשפיציות יורדת. ועכשיו ב-45 מעלות. אני אוהב את הפוזיציה הזאת שגם מקבלים את הקרבה של הרמקול, אבל עדיין יש איזושהי כניסה של אוויר ולא מקבלים את זה חד מאוד. עכשיו בוא נשמע את כל הדברים האלה יחד עם הפלייבק. אז לפעמים זה קשה להחליט, יש פה כמה דברים שברור לי שאין לי מה לעשות איתם, אז אני עושה פשוט אודישנים ומעיף מה שברור שלא טוב לי. זה פשוט חסר מהצבע, חסר מהעומק, אני מעיף אותו. במקרה הזה גם הרחוקים לא טובים לי. איפה זה כן היה טוב? לפעמים אם הייתי שם טרמולו בקטע הזה, לפעמים בטרמולו הבאסים ממש מעיפים את הטרק, אז אם דווקא זה היה עם סאונד של טרמולו, זה יכול לבוא מאוד. אז זה חומר למחשבה, דבר ששווה לזכור, אבל כרגע אין לי מה לעשות איתם. טוב, בין שלושתם אני כרגע מתלבט, ואני אחכה לשלב האחרון של המיקס בשביל ממש לקחת החלטה. אבל בגדול, זאת אחלה שיטה לעבוד איתה. אז בהדגמה הזאת השתמשנו בסאונד מאוד נקי בשביל לשמוע הבדלים בחדות, שמתחילים ללכלך את המגבר ולהכניס דיסטורשנים, פדלים, או ממש לסחוט את המנורות, אז גם הווליומים מאוד עולים. ושם צריך למצוא איזה בלנס מאוד מאוד מיוחד, כי מצד אחד אני רוצה את המגבר גיטרה מאוד חזק בשביל להוציא את הסאונד האמיתי של הגיטרה, מצד שני גם הפריאמפ ככל שהוא יותר גבוה אז הוא נשמע יותר מיוחד והצבע האמיתי שלו מצלצל. אז צריך לשחק בין שלושת הפרמטרים האלה, ככה קצת להגביר פריאמפ, להוריד מגבר ואז להחליף, לקחת מיקרופון קצת קדימה ואחורה, עד שמביאים את כל הדברים האלה לאיזון. זהו, מקווה שהיה מעניין ומענה ושאפשר לקחת מפה טיפים. אתם מוזמנים להגיב פה למטה, תשתפו קצת רעיונות שלכם, מה עזר, מה לא עזר, ככה נוכל ללמוד אחד מהשני. אם למישהו יש עוד שאלות, אני אשמח שתשאלו פה ואני יכין עליהם קליפים ויענה על השאלות האלה. וזהו, ניפגש בפעם הבאה.